ההופעה שלהם בחלוץ 33 בבאר שבע, אנחנו אומרים שלום לחברי להקת איטליז, גיא בן שטרית, שלום לך. שלום רב. מקים הלהקה, גיטריסט, וסיוון אבלסון, סולנית הלהקה. אז באמת, אלבום רביעי חדש, דנדש, מה יש לכם לספר לנו על האלבום הזה? את האלבום הזה עשינו לראשונה עם מפיק מוזיקלי מבחוץ, והוא נתן לנו איזה מין רוח חדשה, רוח קצת של אלקטרוניקה שלא היה אף פעם באיטליז. למרות שיש לכם ככה מגוון של צלילים, ואתם לא הולכים לפי הזרם. לא. לא, זרם ואנחנו לא הלך ביחד אף פעם. אנחנו מקווים להמציא זרם, אבל... זה נשמע כמו זרם חדש שאתם ממציאים כל פעם מחדש, לא? זרם, זמר, כן, אותו דבר. זה לא הולך אולי עם בדיוק עם ז'אנרים הספציפיים המחולקים, אבל זה כן הולך עם וייב מאוד ספציפי של להקה. כאילו עם לחנים שהם הולכים כזה על אותו סגנון כל הזמן, וכאילו כן יש שם איזשהו קו מנחה, פשוט לא בז'אנרים ש... המוכרים, לא פופ, למרות שיש... למרות שממש כן, כן. יש שילוב של פופ. זה מין תרכובת כזו, ובעיקר זה תרכובת של דברים יחסית שפונים לאינטליגנציה רוחנית של אנשים שרוצים מוזיקה אולי קצת יותר גבוהה, אבל בסופו של דבר אנחנו פונים ומפנים את כל המורכבות הזו למקום פופי, שנעים לשמוע. רק כדי שככה אנשים יוכלו להבין על מה אנחנו מדברים, בואו נשמע קטע קצר. זה חלק ככה מהסגנונות, זה כמובן לא הכל. נכון. ואתם מופיעים היום בחלוץ. אגב, סולנית די חדשה. נכון. איך זה להיכנס ככה לנעליים קודמות, גדולות? כיף חיים. ממליצה לכל אחד, חוויה מומלצת. האמת שלא התעסקתי בזה ממש הרבה, את מי אני מחליפה, התעסקתי בלאהוב את החומר ולאהוב את הלהקה וכאילו היצירה שלי בתוך זה. מדי פעם ידעתי שכאילו נכנסת לנעליים, אני מחליפה, אבל נתתי לזה להיכנס בכמויות קצובות כאילו ללב, בעיקר התעסקתי ביצירת מה בעצם ובמוזיקה. בליצור. באמת, מה צפו לנו בהופעה הזו שאתם הולכים להופיע בחלוץ? אנחנו נשמע את כל האלבום או גם קטעים ישנים? לחלוטין כן, אנחנו עושים מין מיקס של הדברים, אנחנו משתדלים לא לעזוב את הקהל שבכל זאת בא ורוצה לשמוע את הדברים שהוא מכיר, ודוחפים לו לגרון קצת מהחומר החדש, כדי שהוא קצת ידע. ממש, ממש קצת. מצפים גם לקהל מחוץ לבאר שבע? אנחנו, כן, את האמת, מה זה מצפים? לחלוטין. מצפים לקהל מחוץ לבאר שבע. מי שיבוא מוזמן בהחלט. לחלוטין. רק אנחנו נזכיר ככה שזה בחלוץ 33 בבאר שבע, ערב. האלבום החדש, דנדה שלכם, הרביעי, נכון? נכון, בהחלט. לא טעינו. ובאיזה שעה? הפתיחת דלתות ב8:30, אנחנו כנראה ב9, 9:30 כבר נתחיל לנגן, כדאי לבוא קצת לתדלק, לשתות בירות, לעשות איתנו כיף, אנחנו עושים מין משחק כזה חדש שנקרא קרוסלה, לא באמת. וזו הופעה אינטימית וכיפית, תודה רבה לשניכם. תודה לך. בהצלחה. תודה.